אז איך אני בוחר את התהליך הנכון עבורי? הדבר הראשון שאני צריך לעשות זה להבין מה אני רוצה להשיג. גוף חטוב, אני רוצה רק לרדת במשקל, אני רוצה פשוט להיראות יותר טוב. אחרי שהבנתי מה אני רוצה, אני צריך להבין מה הנקודה שאני עומד בה היום. אני כבר מתאמן, עוד לא התאמנתי בחיים, התאמנתי לפני כמה שנים והפסקתי ועכשיו אני רוצה לחזור. ואחרי שהבנתי את הדבר הזה, יש לי 3 אופציות. אם אתה כבר מתאמן תקופה, כנראה שיש לך מסת שריר טובה, וכל מה שאתה צריך לעשות זה פשוט לכתב, להוריד אחוזי שומן ולראות את מה שמתחבר לך מתחת לחרמונית הזאת שאתה לובש. האופציה השנייה זה שלא התאמנת אף פעם בחיים, וכנראה שהמסת שריר שלך היא לא כזאת טובה. אז פה הייתי דווקא מתמקד בתפריט ניטרלי, עם אימוני כוח חזקים, 3 בשבוע, לא צריך יותר מזה, ונותן לזמן לעשות את שלו, אבל זה צריך להיות במידה שאתה סבלני. האופציה השלישית זה נגיד ואתם שחיפים, ולא התאמנתם אף פעם בחיים שלכם, או שאתם מתאמנים כבר תקופה אבל משהו לא עובד. אז פה צריך לשנות קצת האימונים, להיכנס לתפריט שהוא בפלוס קלורי קטן, ולהתחיל לעלות במשקל. חיטוב, מסה, ניטרלי. כל מה שצריך להבין זה מה אני רוצה להשיג, מה הנקודה שאני נמצא בה היום, כמה זמן יש לי להשיג את הדבר הזה, אני סבלני או לא סבלני, ומפה לצאת לדרך. זהו, זה כזה פשוט.